עבודה באזרחות? טוב שיר, זה ממש מגניב. זה רעיון טוב, זה יהיה גם מדעי וגם יצירתי, ולכולם יהיה תפקיד. מה את חושבת? מה? מה את חושבת על הרעיון שנתיר בשביל העבודה שלנו באזרחות? רגע, יש עבודה באזרחות? לא היה לנו פיזיקה עכשיו? כן ולא. רגע, זאת אומרת, לא היה עכשיו פיזיקה, וכן, יש עבודה באזרחות. מה? יש עבודה באזרחות? אנחנו חושבים שירות את מקשיבה בכלל? מה? אז תתחילי לשים לב. הכרזת המדינה זה חלק מאוד גדול בהקמת מדינת ישראל. מי יודע מה היה? שוב היא מתחילה. הלו? הלו. כולם פה? יופי. להתפקד. 1, 2. כולם עם שלטים, נכון? שמעתי את זה. 3. 5. היה לי רעיון גאוני בשביל העבודה שלנו באזרחות. תבואו מהר. צץ משהו שוב, נכון? תזכרי, זה לא מעניין אותנו אחרי הפיצוץ, זה מעניין לפני הפיצוץ ובזמן הפיצוץ. או לא בכלל. לא, אמרתי לכם כבר בטלפון, זה בשביל העבודה שלנו באזרחות. לכו ללבורטוריה, אני אראה לכם. מה נמצאת? מכונה שכותבת שירים, מכונה שמלחינה, מכונה שתציגי את זה בשבילנו. הלוואי. זה מכונת זמן! נו באמת, זה בלתי אפשר. זאת מכונת הזמן שלי. וואו, זה היה מוזר. תקשיבו, נחזור בזמן כדי לחקור את הכרזת העצמאות. כנסו. בטוחה שזה בטיחותי? למי אכפת? למכונת הזמן! יוצאים לדרך! אפשר לפתוח עכשיו את העיניים? אני לא מבינה מה קורה, זה אמור לעבוד, הכל בדוק. אני מכריז בזאת שנסיים לכתוב את הכרזת מדינת ישראל. כן, התקדמנו מספיק. הכרזה היום ב3:30, צריך לכתוב את הטיוטה. פנחס, לכתוב. תכף. זה בן גוריון! אם הם ישמעו אותנו זה יכול לשנות את כל ההיסטוריה. אני אוהבת את העתיד. אז זה משנה את שניהם. רגע, לא הייתה במכונת זמן הרגע? יש בזה כפתור על עמוד. הם לא יכולים לראות אותנו, אבל הם עדיין יכולים לשמוע. לפי החשובים שלי, אנחנו ב-14 במאי 1948, בוקר. מה זה חישובים? הרגע אמרו שההכרזה היום בצהריים. רק כי אתה לא, הם באים אלינו. זו הפסקה האחרונה. אתם לא יכולים לתת לאדוני את ההכרה שאנחנו חייבים לו. אני לא רואה מה הבעיה עם המשפט ומעמידים את האמון שלנו שדי. רבי יהודה יקר, אני לא יכול לתת לך לשים את זה בפסקה האחרונה של המגילה. אני מכריז בזאת שלכל אחד ואחד מאיתנו יש אמונים שונים במעט משל השני, אך לדעתי נוכל להסכים על המשפט צור ישראל. כל אחד מאיתנו מאמין בצור ישראל בדרכו שלו, אך בקשה אחת לי אליכם, אל תיתנו לי לשים את המשפט הזה להצבעה. אני מסכים. טוב, בסדר. אז אני מכריז בזאת הבנו, אתה מתרגל היום בצהריים. תדבר, רגיל. אני אנסה, אבל אני חושב שאני תקוע. כרגע זה דבר טוב, אם לא נזוז עכשיו נאחר לטקס. למכונת הזמן! אנחנו כבר בתוכה. לפיכך נתכנסנו אנו, חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל, ובתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. פתאום אני מבינה, סבתא שלי תמיד הייתה מדברת בהתרגשות כל כך גדולה על הכרזת העצמאות. ולא הבנתי מה הסיבה להתרגשות הגדולה הזאת. אבל עכשיו אני מבינה, אנחנו עומדים כאן, בעת הכרזת המדינה. זה לא מרגיש אתכם? לא יאוחר מ-11
אני מכריז בזאת שנצא לשתות קפה אחרי הפעולה המעייפת הזאת. סיימת את ההכרזה, צא מזה. כן, קפה נשמע טוב מאוד עכשיו. כן, מי ידע שלהחתים פיסת נייר יכול להיות כזה מעייף? אני לא מאמין שראיתי הרגע את הכרזת העצמאות. אני לא מאמינה שראיתי את החתמת מגילת העצמאות. אני לא מאמינה. אני גיליתי איך לחזור בזמן. אתם מבינים איזה שינויים זה יעשה לעולם? בא לי שניצל. מה את עושה? אל תגיעי במגילה. לא! What's wrong with you people? את יודעת מה החתימה הזאת יכולה לעשות? זה יכול לשנות את כל... חוזרים. למכונת הזמן! אני מכריז בזאת לא, תראו! החתימה הזאת לא הייתה פה לפני רגע! זה סימן. זה ממלאך שנשלח מהאל להגן על המדינה שלנו. החתימה הזו קדושה! נו באמת. יש לך הסבר יותר טוב? לא? אני מכריז בזאת שהמלאך דנה המלאך דנה! המלאך מהאל! תהיה תמיד בלב כל ישראל! קדימה! נחלנו בשלום. מה חשבת? שנתפוצץ? בכל מקרה, איפה המכונה? באג. תזכרו, מחר יש טקס. ואת, לא לשכוח להביא חולצה לבנה. הבנת? טקס לבן נשים? מספיק קרוב. טוב, אני אפגש מחר. נו, מה נראה? איפה היא? אני לא מבינה, אמרתי להגיע בפירוש בשעה שלישית. אנחנו נאחר, וזה לא טוב. היא תגיע בשעה 50. תראו מי בא. מה נסגר איתה? יופי. לשירת ההמנון הקהל מתבקש לעמוד. למכונת הזמן! הרבה שנים עם ישראל נמצאו אי שם בגלות, והם לא היו שמחים ולא היו נוחים איפה שהם נמצאו. אחרי השואה ואחרי ההמולה התחילו להתעייף, החליטו שלהם מגיע משהו שאולי מפתיע המדינה של יהודים. זה לקח הרבה זמן, אבל בסוף היה מובן שהרעיון הזה הוא לבדיחה, והתחילו לעבוד, לקבל טיפה כבוד, העבודה שלה הייתה מאוד קשה. אחרי הרבה תלאות, אויבים ומלחמות, מדינת היהודים הוקמה. וכאן בישראל נמשיך להתפלל לשלום לטוב לפלאפל! קאט!